אני יודעיה, נולדתי בירושלים, גדלתי בענתות, עד היום אני גרה בענתות. אני בת 26, לומדת ארכיטקטורה, שנה רביעית מתוך 5. אני גרה היום בענתות, עם בעלי, שמו אראל. התחתנו בקיץ האחרון, ביוני. השנה אני מקבלת מהארגון מתנת חתונה, מתנה נוספת. מאוד משמח, מאוד מחמם את הלב. אבא שלי נהרג לפני 8.5 שנים, בשנת 2011. הוא היה איש מודיעין במשטרה, בימ"ר ירושלים. הוא והצוות שלו יצאו לפעילות מבצעית בצפון, והוא נהרג בתאונת דרכים, על כביש 90, כביש הבקעה. אבא שלי היה דמות מאוד דומיננטית, גם באופי, גם בערכים, בכל מה שהוא בעצם העביר לנו. והבית היה מלא בו. הוא היה החבר הכי טוב שלי. הייתי ממש בת של אבא. איש חכם וציני ומצחיק בטירוף. מאוד שורשי, מאוד ארץ ישראלי כזה. אמא שלי היא אישה מאוד מאוד חזקה. פתאום תחת ההגדרה של אלמנה, זה היה איזושהי סתירת לחי, כאילו זה. לגדל 4 ילדים, 4 יתומים, שכולנו היינו מתחת לגיל 18. אז אני פגשתי את הארגון מאוחר, יחסית. האחים שלי הם אלה שהפגישו בינינו, כי האחים שלי הם היו קטנים והם השתתפו במחנות של עוצמה. אח שלי הקטן נסע לטיול בר מצווה בארצות הברית עם הארגון. קודם כל בזכות הארגון הצלחתי לקיים חיים נורמליים ולא להיקרע תחת הנטל, להצליח בלימודים, אפילו להיות מצטיינת. היום אני נשואה, אני בהיריון, אני לומדת כבר 4 שנים. והיום בעצם השכול הוא פחות נוכח באירועים הקטנים, אלא הוא נוכח כל יום. בלבטים הקטנים של החיים, בתוך הזוגיות, בריבים נורא קטנים, בזה שבעלי לא הכיר את אבא שלי. וכל פעם הייתי אומרת לו, אבא שלי היה אומר לך ככה וככה. אז היום כשאני עומדת להיות אמא וכשעולות שאלות של חינוך או איך אני רוצה לגדל את הילד שלי, אז יש לי דמות. יש לי מישהו להגיד ככה אני רוצה להיות, כמו אבא שלי. בחרתי בארכיטקטורה. אני לומדת גם עיצוב גרפי, ואני לומדת גם אומנות, ואני לומדת גם פילוסופיה וגם פסיכולוגיה, ואני שואלת את עצמי שאלות, מהו בית? בית זה 4 קירות וגג, או בית זה האנשים שאתה חי איתם? בית הוא משפחה, או בית הוא דירת יחיד? זו שאלה שהיא פילוסופית לצד פסיכולוגית. אני באמת שומרת על אופטימיות כדרך חיים, אני חושבת. כי באמת המוות הוא לא חידלון, הוא לא הסוף, ואבא שלי הוא איתי כל הזמן. אפילו בפקק תנועה בדרך אני מדברת איתו, הוא יושב לידי בכיסא. והוא שם כל הזמן. זה מה שמשאיר אותי עם הראש כזה מעל המים.